בלב מרכז העסקים של אילת אל מול חופי הים האדום, רק מרחק הליכה מהטיילת ומרכזי הבילוי, ממוקם מלון סי-הוטל אילת מרשת סי-הוטלס. במלון חדרים מרווחים במיוחד המתאימים לאירוח משפחות. בקומת הפנטהאוס, חדרי דופלקס עם מרפסות שמש המשקיפות על נופה הקסום של עיר השמש הנצחית. אתם מוזמנים ליהנות מבריכת השחייה, מהסאונה ומטיפולי הספה. הילדים יוכלו להשתובב במתחם הפעוטות או במועדון הילדים. לעריכת כנסים ואירועים פרטיים נעמיד לרשותכם אולמות גדולים ומאובזרים. מומלץ לאנשי עסקים בשל מיקומו הנגיש של מול שדה התעופה, כל השירותים הנחוצים לאיש עסקים בקומה אחת. חדרים מאובזרים במסכי פלזמה, אינטרנט אלחוטי, פינת קפה ומיני בר. So see you soon ברשת סי-הוטלס.